להיות בלי בית זה שאתה לא אוכל, אתה לא שותה, ואתה מקנה באחרים שיש להם בית והם עשירים. שר הבינוי והשיכון גלנט גיבש תוכנית להגדלת היצע הדירות בדיור הציבורי ב-7,200 בכל שנה. המשפחות שממתינות שנים לדיור הציבורי גילו אופטימיות, אך בתוך זמן קצר הבינו שהאוצר עוד לא אישר את התוכנית ויצאו במחאה כלפי מי שעומד בראש המערכת. אנחנו נוסעים לירושלים לבקר את ראש אגף התקציבים שאול מרידור. אנחנו הולכים לצעוק לו קצת, כל הילדים וכל האנשים שפה באוטובוס, ולהגיד לו שיאשרו בעצם את התוכנית לגור בכבוד, כי לנו מגיע לגור בכבוד. התוכנית שצפויה להגדיל בתוך עשור את מלאי הדירות ב-73,000 מבוססת על משאבים שיוקצו כתוצאה מאגרות חוב, העברת 10% מתקבולי רשות מקרקעי ישראל, תוספת של 5% לקרקעות במכרזי מחיר למשתכן, יצירת תמריצי מיסוי ליזמים ועוד. נמאס לנו לחכות שנים בתור. התוכנית אומרת כל שנה 7,200 דירות בשנה. זה פשוט להציל נפשות, זה להציל אותנו מהרחוב, שלא נגור באוהלים, שלא נזרק מדירה לדירה, שיהיה לנו קביעות בחיים, שיהיה לנו ביטחון. את תלושה, את אדם תלוש, אין לך כבוד, אין לך ביטחון. את נרמסת מכל הכיוונים. אין יציבות, אין ביטחון. כל חודש בחודשו את לא יודעת איפה לשים את הכסף, איפה לחסוך, כאילו... את חיה מהיד לפה, ממש קשה. והמעברים האלה הם מנחשים מאוד קשים. קשים מאוד. איך הם מתמודדים? קשה מאוד, יש להם בעיות רגשיות, זה להכיר חברים חדשים, מסגרת חדשה, יועצת של בית ספר חדשה, מורות חדשות, רופא משפחה חדש, זו טלטלה לילדים, זו טלטלה, זה מאוד קשה. גרנו באוהלים, היה קשה, היינו צריכים לחסוך בהכל, באוכל, בדברים, בשתייה, היה קשה. המאבק למען הגדלת היצע הדירות לדיור הציבורי נמשך כ-30 שנים. במשרד הבינוי והשיכון נמסר כי האוצר אינו מעכב את אישור התקציבים, אלא כרגע הוחלט על הקמת צוות בין משרדי שכולל נציגים מהאוצר, ממשרד הבינוי והשיכון, מהחברות המשכנות ומפעילי הדיור הציבורי, כל זאת כדי לדון בפרטי התוכנית ולקדם אותה. מאגף תקציבים באוצר טרם קיבלנו תגובה. מבחינת פעילות הדיור הציבורי, הן משוכנעות שעליהן להמשיך במאבקן. נגיע לבית בית מפקידי האוצר, להגיע אליהם, להפגין להם מתחת לבתים שלהם, שהם יבינו, אנחנו לא צחוק של אף אחד, יש תוכנית, אנחנו דורשים לאשר את התוכנית הזאת וליישם אותה. אני ממשיכה, אני הייתי בכנסת לא מזמן, ואני ממשיכה עם מיטל כהן, באמת המדהימה, אני ממשיכה במאבקים ובהפגנות. הפעילות מאמינות שהתוכנית, במידה ותאושר על ידי האוצר, תספק מענה לדרשתן הבסיסית לבית. האם משרד האוצר או משרד השיקום והבינוי יצליחו לגשר על המחלוקת ולאשר את התוכנית?